נבון ואני מנכ״ל אורקל. אני מתנצל מראש, כולם שמים באותם, במצגות בסוג הזה, אז כולם שמים את אותם דוגמאות, אז גם תראו את אובר, אני אנסה קצת לגוון, אבל כולם תשמעו את אותם דברים, אותם דוגמאות ואותם דברים. אבל זה כנראה כי שם הולך העולם, למרות שיש לי איזה תיאוריה של הקאות בעוד כמה שנים, הכל יחזור לתקופת האבן, אבל זה אולי יקרה, אבל לא בטוח. יכול להיות, יכול להיות, למה אני רואה את הילדים שלי, אני כבר לא יודע לאיפה זה מגיע. כמה מילים לגבי אורקל. אורקל זה, אנחנו מההייטק, אנחנו המשבשים, אבל אנחנו המשובשים גם, זה כבר אני אסביר למה. אז אורקל היא חברת הייטק מאוד מאוד גדולה, קורפורט מאוד מאוד גדול, חברה אמריקאית, רק לסבר את האוזן, חברה שמונה 150 אלף עובדים, שווי שוק, שזה מה שאוהבים להסתכל, זה 200 מיליארד דולר. בארץ אנחנו מונים מעל 450 איש, מתעסקים גם במחירות, גם מרכז פיתוח, גם קנינו חברות בארץ לא מעט, בעיקר בעולם של סטארט-אפים, כן, אמרו שאנחנו סטארט-אפ ניישן. חברה מאוד מאוד גדולה, היא חברה שקיימת מ-1977, 40 שנה. מדד אחד זה לא הרבה, 40 שנה, מה זה 40 שנה בזה? מצד שני, אנחנו חברה ותיקה. אמרתם פה, יש פה מישהו מה-IBM? אינטל, אמרו? כן, אז הרבה פעמים אינטל, לא רק, קוראים לנו הדינוזאורים, כי אנחנו קיימים 40 שנה. אז זה אתגר לא פשוט, ואני מתחבר לדבריה של אורלי, החוכמה היא איך החברות הגדולות משתנות, כי זה נושא מאוד מאוד גדול. רק לסבר את האוזן, אם אנחנו מסתכלים על 10 החברות הגדולות שהיו לפני 10 שנים, מתוך ה-10 האלה, 5, כבר הם לא החברות הגדולות, החברות הגדולות היום, 5 מתוך ה-10, הם רובם חברות תוכנה, חברות כמו אורקל, אפל, אמזון, גוגל, מייקרוסופט וכן הלאה וכן הלאה. אז אני אנסה לעשות את זה יותר אינטראקטיבי, אני אשמח שתשאלו שאלות, אני אספר לכם האתגרים שלי, ואני קורא לזה שלי ושל סמנכלית משאבי אנוש, כי זה ביחד, אנחנו לא קוראים לזה תומך לחימה, זה ביזנס פרטנר, זה נקרא HRBP, HR ביזנס פרטנר, כי יש לזה משמעות ואני אדבר על זה בסוף. ונתחיל, קדימה. אז מצאתי איזשהו סרטון שמראה בעצם מה קורה כרגע. העולם וכל החברות מתנהגות כמו ספינות, והאתגר הגדול הוא חברות מאוד מאוד גדולות, כמו שהוזכר קודם, רשתות של בתי מלון וחברות טקסי וחברות גדולות, ששתות בים סוער. והים הוא מאוד מאוד סוער. והחוכמה היא איך אתה שורד ואיך אתה מוביל. כי אם אתה לא מוביל, אם אתה לא אוכל, אתה נאכל. אין היום חוכמות, זה ממש... בעולם של היום זה או שאתה מנצח או שאתה מפסיד. ומה השתנה? אני טוען שמה שהשתנה, הרבה דברים השתנו, אבל מה שהשתנה בעיקר זה דבר אחד. אמרתי לכם שאתן לכם פה כמה דוגמאות שהיו, כי כולם משתמשים באותם דוגמאות. מה שהשתנה זה קצב השינוי. תזכרו מה שאני אומר, מה שהשתנה זה קצב השינוי. ותיקחו פה את כל הדוגמאות, אובר אתם מכירים, אמזון, אני לא יודע אתם יודעים, אמזון עשתה לעולם הקניות בארצות הברית, אבל בכל העולם, מהפכה של ממש, רשתות שהן היו ספינות הדגל בארצות הברית, חברות כמו וולמרט, שזה ספינת הדגל האמריקאית, נגמרות. קניונים נשארים סגורים. פעם, אני זוכר לפני 3 שנים, היינו נוסעים לארצות הברית לאוטלטים, האוטלטים ריקים. היום אמזון הודיע, אתה יכול להזמין חבילת חלב, קרטון חלב, אוקיי? תוך שעתיים זה אצלך בבית. אנשים היום מזמינים בטריה, חסר לו בטריה, הוא מזמין באמזון, תוך שעה זה אצלו בבית. זה הורג את הכל. ואז מתחילים לדבר על רחפנים, כדי שזה יוריד עלויות וכו' וכו'. Airbnb דברתם, ודוגמה מה שקרה עם נטפליקס. כן, מכירים את נטפליקס, כולם עכשיו מדברים עם נטפליקס. היה לפני לא הרבה שנים בלוקבאסטר, כולם אמרו בלוקבאסטר. בלוקבאסטר נכחדו בגלל נטפליקס. עכשיו נטפליקס דרך כלל הגיעו לארץ, והם די עושים אותו דבר לתעשייה
לחברות ה-YES ועוד וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל מה גרם למהלך הזה? כי זה יכול לקרות גם לפני 20 שנה. מה השתנה? הקצב השינוי השתנה. אחד. שתיים, הזכרנו פה את עולם התוכנה וההייטק וכן הלאה. בגלל שקצב השינוי השתנה והעולם יותר הוא הייטק ותוכנה, לא צריך היום, חברה יכולה לגדול בלי הרבה משאבים. אתם יודעים מה משותף לכל החברות האלה? לפחות לשלושת הראשונות? Airbnb. כמה חדרים יש ל-Airbnb? מישהו יודע? כמה היא אמרה? 17 מיליון. אפס. כמה לאובר יש מזה? אפס. אמזון. היא מתווך. אפס. היא לא צריכה. היא לא צריכה עכשיו להתחיל לבנות בתי מלון. זה לא רשת הילטון. זה משנה את התעשייה. אתה יכול פתאום להיות גדול באפס זמן. וזה השוני הגדול. זה משנה את כללי המשחק. לא צריך היום להיות חברה גדולה, להקים חברה. תמיד יש את המכוניות השחורות של פורד, להקים חברה ולהתחיל למכור וכו' וכו'. אתה בשנייה נהיה חברה גדולה. ומה שקורה, ומי שבעולם שלי, שאני חברה גדולה, אתה אפילו לא יודע שקמה לך חברה ופתאום היא גדולה. זה מה שקרה עם אובר, זה מה שקרה לאמזון. אמזון מתחרה שלי, אף אחד לא... לפני שנתיים אמרנו, אמזון מוכרת ספרים. אמזון מתחרה שלי היום, בענן. לא ידעתי בכלל. אמר לי, חברה שמוכרת ספרים. יש סיפור מאוד ידוע של נוקיה, שאמרו לו, יש איזו חברה שקוראים לה אפל. אפל, הוא אמר, מי איך אפל? אנחנו שולטים בעולם, אוקיי? דרך אגב, מי אמר, מישהו אמר משהו? איבריס. דרך אגב, אני לא רוצה להגיד, אבל יש דוגמה גם בארץ, שחברה הייתה מאוד גדולה, ואתה חושב שאתה זה, וזה לא שאתה לא, אתה לא תמיד יודע מה קורה, ולפעמים אתה לוקח את ההחלטה, לפעמים זה מצליח, לפעמים לא. מה שחשוב זה לקחת את ההחלטה, כי אם לא תיקח את ההחלטה, בטוח שלא תהיה שם. עכשיו, בעולם הזה, אני חובב ספורט, אז מי שלא מכיר, אני אגיד לו מי השחקנים. אני טוען שבחברה שקיימת, כאילו זו מסורתית, ותיקה, לא כך אוהב את השמות האלה, כמו שאני גם לא אוהב את המילה סטארט-אפ, כן? כי אני לא יודע מה זה סטארט-אפ, כן? קוראים לנו סטארט-אפ ניישן, אבל לא יודע מה זה, לא יודע מה זה מושג סטארט-אפ. מישהו אמר לי, סטארט-אפ זה חברה שכל הזמן בסיכון קיומי, אבל זה נכון גם לחברות גדולות, כן? אז אני לא יודע מה זה סטארט-אפ. לעון האנושי, או יותר מזה, לתרבות הארגונית יש משמעות מאוד מאוד גדולה. דרך אגב, מי שקובע את התרבות הארגונית, זה ממש הטופ שבטופ. אוקיי? בחברה שלי באורקל, מי שקובע את התרבות הארגונית, זה מי שהקים את אורקל לפני 40 שנה, אבל הוא טיפוס. מי שמכיר אותו, תקראו עליו זה, לארי אליסון, הוא ווינר. אוקיי? הוא חייב לנצח. הוא גם אמר, כדי שמישהו ינצח, מישהו גם חייב להפסיד. אוקיי? אז זה, הוא מתחרה ביחטות, הוא אלוף העולם ביחטות, והוא מטיס מטוסים וכו' וכו' וכו'. והוא משוגע. ואז הוא אמר, רק משוגעים יכולים לשרוד בעולם הזה, ורק משוגעים יכולים לזה. וראיתי כתבה השבוע מדהימה על חמשת החברות הבולטות בעולם התעשייה, בעולם התעשייה שלנו. זה אורקל, אמזון, מייקרוסופט, אפל וגוגל. כל מי שהקים אותם, זה חמישה שהם קצת זה, כי איך הוא אמר פעם? כל זמן אמרו לי, אם אומרים שאתה משוגע, אז יש שתי אפשרויות. או שעלית על משהו נכון, או שאתה באמת משוגע. אז לעון האנושי ולתרבות הארגונית יש חשיבות מכרעת. גם אני קורא לזה גם בהתקפה, כי אתה חייב כל הזמן להתקיף. אתה כל הזמן חייב להתקיף. אם אתה רק מגן, יתקיפו אותך. וגם בהגנה. כי אתה חייב גם להגן. אתה צריך להגן במקום אחד ולהתקיף במקום אחר. אתם מכירים את המונח סייבר, כן? סייבר זה העולם החדש, מלחמת העולם הבאה, סייבר. אוקיי? אתה חייב גם להגן וגם להתקיף. אוקיי?
וזה קריטי בתרבות ארגונית וחשיבות ההון אנשים. אני טוען, הכל בסוף זה אנשים. בסוף, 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 הכל זה אנשים, כי אנשים קובעים את התרבות הארגונית, או תרבות הארגונית קובעת את האנשים. הנושא של משאבי אנוש הוא קריטי באסטרטגיה העסקית. משאבי אנוש זה לא תומך לחימה. זה חלק מההוויה, זה חלק מהדבר המרכזי של איך הארגון מתפקד. יש פה איזה ציטוט, תראו של מי הוא, של העולם הוא באמת נהיה כאוטי. הנושא הוא, המודלים העסקיים משתנים ומשתנים מהר. משתנים מהר, אני אתן לכם בעולם שלי. אנחנו תמיד, כל החברות, כן, היינו לוקחים חומרה, תוכנה, מוכרים ללקוחות, תומכים בהם וכו' וכו'. לפני שנתיים, שלוש, קם מודל אחר שנקרא מודל ענן. ענן זה, נקרא לזה קלאוד, כן? כולם קוראים לזה קלאוד. באתי לאמא שלי בת 84, אמרתי לה, יש קלאוד? היא אמרה, אוקיי. אבל כולם מדברים על קלאוד. אבל קלאוד נותן שירות. זה מודל של שירות. העולם הולך לעולם של שירות יותר, וזה שינה את המודל. ושוב, בגלל שזה נהיה פשוט, אחד, ושתיים, לא צריך הרבה כדי לעשות את השינוי הזה, לא צריך הרבה הון, לא צריך הרבה זמן, זה עשה שיבוש של כל התעשייה. וחברות, אתם רואים ממש חברות שנעלמו, או שהן ירדו, וחברות צמחו. ואז אתם רואים חברות שמאוד ירדו, ואתם רואים חברות חדשות, כמו גוגל, אמזון, יש חברה בשם סיילספורס, כן? והחוכמה היא איך חברה שהיא קיימת, כמו מייקרוסופט, IBM, אורקל, שהובילה את תעשיית הקודמת, מה שנקרא תעשיית האון פרמיס, משנה והולכת לכיוון הזה של הענן. עכשיו, זה קשה פעמיים, כי מצד אחד יש לך נכסים קיימים, אוקיי? כי אתה לא יכול יום אחד להגיד, פוס ללקוחות, שלום, אני שם. יש לך מחויבות. מצד שני, זה גם היתרון, כי יש לך את הנכסים הקיימים. הכל תלוי בסוף בהון האנושי ובתרבות הארגונית. וזה ציטוט של נשיא ומנכ״ל, אחד האנשים המובילים בצפון אמריקה בנושא של משאבי אנוש, והוא אומר, בסביבה המשתנה במהירות, והיא משתנה במהירות, במהירות מטורפת. בעולם שלי השינוי הוא מטורף. זה פשוט, וזה נורא קשה, דרך אגב. אנחנו קוראים לזה crossing the chasm, לעבור את העמק. וזה שינוי נורא קשה. זה שינוי קשה לעובדים, זה שינוי קשה למנהלים, זה שינוי קשה לכולם, זה שינוי קשה ללקוחות, אבל חייבים לעשות אותו. כי אם אתה לא תעשה את זה, אתה תשובש, ואתה מעדיף להיות משבש. אז בנושא של ההון האנושי, מה הדבר הכי חשוב? הדבר הכי חשוב זה גמישות. כשאנחנו היום קולטים אנשים, הדבר החשוב זה לא מה הם יודעים. אני גם אומר לילדים שלי, זה לא אכפת לי איך הציונים וכו' וכו'. אתם חייבים להיות גמישים. כי המקצוע של מחר זה לא המקצוע של היום. אוקיי? ואני יכול להגיד לכם שאני לא יודע מה היה המקצוע בעוד 5 שנים. אני רק יודע דבר אחד, אתם חייבים להיות מוכנים, להיות גמישים, כדי לקבל את השינוי הזה. זה נושא קריטי, זה לטעמי הנושא מספר אחד. גמישות. וזה גמישות במודל עסקי, זה גמישות ביחסים עם הלקוחות, זה גמישות באינטראקציה עם העובדים וכן הלאה וכן הלאה. זה גמישות, אנחנו אומרים, הקבוע זה השינוי. אתה עושה כל הזמן שינויים. המקום העבודה שלך משתנה. זה שילוב של home office, זאת אומרת, אתה עובד גם מהבית, גם מהחברה, גם מהלקוחות. זה שילוב של כל הזמן. הזמני עבודה משתנים, אוקיי? הדור החדש, יש לו לייף בלנס, דרך אגב, הרבה יותר טוב מהדור שלי. הוא תן לו ב-5 ללכת לשיעור פילאטיס שלו. לא יעזור בית דין. הוא יחזור אחרי זה לעבוד. אבל יש לו משמעות, ה-work balance שלו הרבה הרבה יותר משמעותי. אוקיי? יש דברים, לפעמים בא אליי איזה, אני אקרא לזה ילד בן 20 שגמר עכשיו והשתחרר מצהל, אומר, אני רוצה את זה ואת זה ואת זה ואת זה, והוא לא מתבייש להגיד את זה. אני בגילי היום מתבייש להגיד לבוס שלי שאני רוצה משהו, הם לא מתביישים. אוקיי, זה מדהים. וגמישות מחשבתית, שזה הנושא הכי קשה. אנשים רגילים לדפוסי עבודה, ופתאום משנים להם, זה נורא קשה. כולם אוהבים שינוי, רק לא אצלהם. ולכן הגמישות היא קריטית. הדבר השני,
אני בזה מאוד מאמין, זה מחוברות לארגון ומחויבות. אתה מצפה שהעובדים, אני טוען שבכל הארגונים יש אנשים חכמים ואנשים טובים. איך אתה גורם לעובדים להיות מחוברים לארגון? תכף נראה למי עוד הם צריכים להיות מחוברים. איך אתה גורם להם להיות מחוברים לארגון? עובדים שיש להם מחוברות לארגון, מחויבות לארגון, יעשו עבודה יותר טובה. אוקיי? אני יודע דרך אגב שזה לא לאורך זמן. עובד היום, שנתיים, שלוש, מחפש את האתגר הבא שלו. אני מדבר על העובדים הצעירים, תכף נדבר על העובדים ותיקים, יש פה איזה קטע יותר מורכב. אתה חייב לגרום לכך שהם ירגישו משמעותיים. זה לא רק תנאי עבודה וכסף וכו', יותר חשוב שהם ירגישו משמעותיים. במיוחד בארגונים גדולים. שהם ירגישו שהם משפיעים על הארגון, שמעריכים אותם בארגון, שהם יהיו מחוברים בארגון. אחד האתגרים הכי גדולים לארגונים בעולם של ההייטק ובעיקר לארגונים גדולים, אנחנו מתחרים על כוח עבודה מול סטארט-אפים, חברות של 10-20 עובדים, ששם כל עובד מרגיש שהוא משנה עכשיו את העולם. אז איך אתה גורם לכך בעזרת משאבי אנוש, שכל עובד בארגון של 150 אלף עובדים כמו אורקל, או ארגון של 400 אלף עובדים כמו IBM, שהוא לא איזשהו בורג, שהוא משפיע על הארגון. זה דורש מהמנהלים, קודם כל להבין את זה, והדבר השני, מה הם עושים בשביל לעשות את הדבר האלה. וזה קטע מאוד מאוד חשוב לטובת העניין הזה. בוא, יש ותיקים, אז כולנו זוכרים את האיטים, נכון? אני מקווה. הדבר שאני מקפיד עליו מאוד, זה מחויבות למנהל הישיר ולצוות. אמר לי פעם סיפור, אחד העובדים שלי, הוא אמר לי, הוא היה חייל בצנחנים, ואמרתי לו, אתה נלחם, אתה יודע, בשביל מדינת ישראל, אומר, עזוב, זה עם טרומפלדור. אני נלחם בשביל המפקד שלי, ואני נלחם בשביל הצוות שלי, אוקיי? וזה מה שהיום חשוב. אתה חייב להיות מחובר למנהל, אתה חייב מאוד מחובר להצלחה של הצוות שלך, הצוות המצומצם, אוקיי? כי בסוף עובדים בצוותים לא כל כך גדולים, כן? בכלל העולם הולך היום לכיוון של הרבה צוותים קטנים, ולמנהל יש חשיבות מאוד מאוד גדולה. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שאנחנו כמנהלים וכמשאבי אנוש, צריכים להסביר למנהל שהוא חייב לגרום מחויבות אליו. עכשיו, דווקא בתרבות הישראלית זה יותר קל. אני מסתובב הרבה במדינות אחרות, ואנחנו בביזנס שלנו, כמו בכל ביזנס, אנחנו נותנים מה שנקרא פורקאסט, מה התחזית, ובסוף הרבעון או בסוף החודש, לא הכל מגיע. ואני רואה תרבויות שבא עובד למנהל שלו ואומר, העסקה לא הגיעה, ולא קרה לו כלום. מה זאת אומרת לא קרה לו כלום? המנהל יכול לפטר אותו או לא לפטר אותו, וזה לא האישו, אז מה, יבוא מישהו אחר, הוא לא יעשה את זה. אתה צריך לגרום לכך, ובתרבות הישראלית זה יותר קל, שהעובד, אם ברחה לו העסקה, לא נעים לו, לא מהארגון, לא נעים לו מהמנהל. יש לי מנהל שלא כל כך הבין את זה, הוא יושב בחול, ורמזתי לו יום אחד, תיקח את כל העובדים ותגידו, תעשו את זה בשבילי, לא בשבילכם, לא בשביל הארגון, תעשו את זה בשבילי. הוא לא כל כך הבין, אבל זה נורא חשוב. אתה צריך ליצור גאוות יחידה, זה האיטים, תיצור גאוות יחידה, תיצור את הדברים האלה, כדי שיהיו מחויבים למנהל. קרה? קלק? איבד את הזה? כן. מצד שני, בעולם של היום, כמות המידע היא אינסופית. כמות המידע היא אינסופית. אתה צריך לגרום לעובדים הרבה עבודה עצמית. הרבה עובדים גם אוהבים את זה. הם אומרים, אנחנו יכולים לעשות את זה בכל מקום. אתה צריך לגרום לתרבות הארגונית ולעובדים ללמוד לבד, מה שנקרא, אצלנו, self-service,
יש, כי יש כמות אינסופית, ביג דאטה כזה. אתה צריך לספק להם מערכות מחשוב מאוד מאוד מתקדמות, ואז הוא יכול לעבוד מתי שהוא רוצה, איפה שהוא רוצה, ובאיזה קצב שהוא רוצה, והוא רוצה להצטיין. איך עושים את זה? אתה עושה תחרויות עם פרסים, יש עולם שלם של דבר שנקרא גיימיפיקיישן. אני לא יודע אם אתם מכירים את המונח הזה. גיימיפיקיישן זה להכניס משחקים לתוך עולם העבודה. כן? כמו סולמות וחבלים. אז אנחנו עושים המון את הדברים האלה. כי אין היום שום דרך בעולם שכל הזמן נכשיר את העובדים, אנחנו כמנהלים או כמשאבי אנוש, נעשה, נקנרה לכל העובדים, נעשה להם איזו הרצאה פרונטלית וכו'. כי זה מה שנעשה כל היום ולא נעשה עבודה. דבר שני, העובדים גם לא באים. כי זה לא נוח לו ולא מתאים לו וכו' וכו'. המון צריך להיות דרך למידה עצמית. העולם נהיה יותר תקשורתי. תקשורתי בינינו לבין עצמנו, בינינו לבין העובדים שלנו, ובינינו לבין הלקוחות. כל הנושא של תקשורת עם קולגות ותקשורת עם לקוחות עלה קפיצת מדרגה. הרשתות החברתיות, פייסבוק, לינקדין, זה היום כלי מכירה. זה כלי של שיתופיות. אנחנו מוכרים היום דרך לינקדין. אנחנו היום משווקים דרך פייסבוק. אוקיי? תיכנסו לאתר שלנו, אורקל ישראל. אתם תראו, אני זוכר לפני לא הרבה שנים, 3 שנים, כן, יש לנו אירוע שאנחנו עושים פעם בשנה, שבוע אורקל גדול, אפרת מכירה את זה, היינו אומרים, אוקיי, יאללה, בוא נקח את הרשימת תפוצה, נשלח להזמנות. אין יותר, לא שומחים הזמנות. מפרסמים ברשתות, אומרים להם, תעשו שיירים, ובפייסבוק. עכשיו, תראו את האתגר. בעצם, כל עובד נהיה שגריר. כי אם הוא לא עושה שייר, או אם הוא לא מפיץ את זה בלינקדין, לא יבואו לקוחות. איך אתה גורם לעובד לעשות את זה? הרי זה לא ממש מעניין אותו בינינו. זה לא תורם לו יותר מדי. אז אתה צריך לחבר אותו לאירוע. אתה צריך לחבר אותו למשמעות. לבוא להגיד לו, אתה השגריר שלנו. ולתת לו גם את הכלים. אנחנו למשל עושים המון סדנות לינקדין לעובדים. משפרים, מישהו בא ואומר לו, תעשה סדנת לינקדין לעובדים. עכשיו, למה משמש לינקדין? בדרך כלל, לחפש עבודה. אז אמרו לי, רגע, אז מה אתה עושה? אז תקשיבו, מה, הוא צריך אותי בשביל לחפש עבודה? אבל אני צריך להשתמש בו, בזמן שהוא נמצא, אני אשתמש בלינקדין, כדי שיבואו הרבה לקוחות ולעשות שייר וכו' וכו'. ואז יש שאלה, תמיד אנחנו רואים, יש את העובדים הוותיקים יותר, ויש את העובדים הצעירים יותר. הצעירים באים, לינקדין וזה, והעובדים הוותיקים, לינקדין, מה, עזוב אותנו, מה אתה רוצה, תעזוב אותי, באמא שלך, תעזוב אותי. מצד שני, יש לזה משמעות מאוד גדולה, אתה צריך גם וגם, אוקיי? אז יש לזה משמעות מאוד גדולה. ואם אנחנו מדברים על זה, כל ארגון צריך לשלב שילוב עובדים. זה ותיקים וחדשים, שלטעמי יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, כי אין מה לעשות, עובדים ותיקים, בעיקר שאתה עובד עם ארגונים גדולים, יש להם את הידע, יש להם את ההיכרות, בעיקר בישראל דרך אגב, בסוף פה כולם קולים אנשים מאנשים, ויש להם את הניסיון. מצד שני, אתה צריך להביא עובדים חדשים, עם אנרגיות, עם רעיונות חדשים, לעשות שיבוש לעובדים הוותיקים, לתת להם איזה פלפל כזה שירוצו, אבל אתה לא יכול להחליף את כולם, אתה לא יכול להגיד רק עובדים צעירים, כי אז ביום אחד, אתה יודע, יש לי, תמיד אומרים, יש טווח קצר ויש טווח ארוך. יש כאלה נורא קל, אומרים, בעוד 10 שנים, אנחנו נהיה מצוינים. אז בא המנהל ואומר, רגע, ומה קורה מחר בבוקר? אנחנו צריכים לפרסם את הריבון מחר בבוקר. ולכן השילוב הזה, אתה צריך לעבוד גם וגם. אתה צריך לעבוד גם וגם. וגם אתה נותן לעובד הוותיק שלא יישחק, אתה נותן לו משמעות. אתה אומר לו, אתה תהיה מנטור או בדי של העובד החדש. והשילוב הזה הוא מאוד מאוד חשוב וקריטי. והעובדים הצעירים נותנים רוח חדשה, חדשנות, ארגון משתנה. תחרות חיובית, אני מאוד מאמין בתחרות חיובית. מי שעושה משהו, בוא נחגוג את זה, בוא נספר את הסיפור, כדי שאחרים ירצו לחכות את זה. וכמובן, בסוף בסוף אנחנו תלויים בכוח אדם האיכותי. פעם מישהו אמר, בכל ארגון, בכל קבוצה,
בין 5-10% מהאנשים הם קובעים את הקבוצה. עכשיו, זה נכון בארגון, בכל 150 אלף עובדים, 5-10 קובעים את כל הארגון, אני לא ביניהם כי אני לא בארצות הברית, אבל בארגון שלי אז אני מסתכל על 10%. אז איך אתה שומר את הכוח, את העובדים, את אנשי המפתח? כי היום המחויבות לארגון היא יותר קטנה. אני חושב שהמצב בישראל הרבה יותר טוב, אבל עדיין, איך אתה שומר את העובדים הטובים שאותם אתה רוצה לשמור? איך אתה מזהה את הקי טלנט? איך אתה שומר על הקי טלנט? אז אצלנו יש תהליך, וזה לא תהליך פעם בשנה. פעם היינו עושים פעם בשנה תהליך כזה. מה זה פעם בשנה? הארגון משתנה כבר 10 פעמים. אני כל יום מקבל announcement, שינוי ארגוני כזה, שינוי ארגוני כזה. זה תהליך מתמשך, יומי. אצלנו יש תהליך כזה שאנחנו עושים דיון הנהלה, מנהלים, אמיתי, איכותי, שכל עובד מציג את העובדים הטובים שלו בפני מנהלים אחרים, ואני לוקח את זה, ואני אומר, חבר'ה, זה משימה של כולנו. זה לא מספיק שאם יש לך 10 עובדים, שתשעה יגיעו לקו הסיום. אנחנו בסוף נמדד על העובד האחרון. אנחנו צריכים עדיף שכולם יגיעו ביחד, גם אם זה פחות טוב, שכולם יגיעו ביחד. ולכן אתה מחבר את המנהלים לטובת העניין, אנחנו מציגים את העובדים, ואנחנו עושים תוכנית עבודה מוסכמת, איך אנחנו משמרים את הטאלנט. קידום, החלפת תפקיד, מנטורינג, הדרכה, הגדלת אחריות, ולפעמים גם השיפור בתנאים. אוקיי? אבל זה לא הדבר המרכזי. זה נושא מאוד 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 חשוב, שקורה כל הזמן. יש לנו גם כלי שממש מציג בצורה סכמטית, על כל עובד, באיזה ריבוע הוא נמצא, מה הסיכון, מה החשיבות שלו לארגון, מה הסיכון שהוא יעזוב את התפקיד, מה צריך לעשות, איך הוא היה לעומת הפעם הקודמת, ומה אנחנו צריכים לעשות. ואז יוצאת תוכנית עבודה, הכל נעשה בהובלה של משאבי אנוש, ביחד עם הביזנס, ואז אנחנו קובעים תוכנית עבודה, ואנחנו עושים את זה אחת לתקופה. דבר נוסף שאנחנו צריכים להתמודד איתו, בגלל שקצב השינויים גדול, הדבר הכי מסובך, זה ממש מחלה ארגונית, זה שחיקה. בעיקר דרך אגב של הרמות הבחירות. הציפייה של המנהלים, ואנחנו כחברה גלובלית, מקבלים יעדים דורשנים, מקבלים, אתן לכם סיפור, אני מקבל יעד שנתי, בסדר? אז פעם, לפני 4-5 שנים, היית יכול כל השנה, ובסוף היו מודדים אותך ברמת שנה. אבל היום, בסוף, כל החברות האלה עובדות, החברות הבורסאיות, אני קורא לזה, עובדות בשביל מה שנקרא להעלות את הערך בפני בעלי המניות. זה המטרה מספר אחד של הפירמה, כן, מה שנקרא. אין משמעות יותר לשנה. המשמעות היא ריבון. עכשיו, זה תפילים למדוד אותנו ברמת ריבון. אבל אז אמרו, רגע, מה קורה שאתה לא יודע מה קורה לא תחכה לסוף הריבון כי אתה יכול ליפול. מתחילים למדוד אותנו ברמה שבועית. ואתה כל שבוע עולה לשיחת וידאו, ואתה אומר מה עשיתי פה, ומה עשיתי שם, ומה עשיתי פה, ומה פה, ופה ושם. זה גורם לשחיקה מאוד מאוד גדולה. כי אתה מפעיל גם לחץ, המנהלים מתחילים להוריד את הלחץ כלפי מטה. כדי שהעובדים גם ירגישו את חלק הדבר הזה. לטעמי, אחד הנושאים הכי מרכזיים זה איך הם מטפלים בנושא של השחיקה. אני טוען שאנשים בסוף צריכים לעבוד בעבודה בכיף. בן אדם שעובד בעבודה בכיף, התפוקה שלו תהיה הרבה יותר גבוהה. אתה צריך ליצור חדווה בעבודה. המון שיחות עם העובדים. מנהל הוא גם פסיכולוג. מבחינתי, משאבי אנוש, זה הפסיכולוג האובייקטיבי. אני דרשתי ממשאבי אנוש שלי, אוקיי? תעשו שיחה כל הזמן עם העובדים, כי אני רוצה לדעת מה מציק להם, מה מפריע להם. בכל זאת, העובדים רוצים לפרוק. עכשיו, קשה להם לפעמים לפרוק לפני מנהלים, למשאבי אנוש הם יכולים לפרוק. יצירת סביבה. כל המשמעות הזה, לחגוג הצלחות, נורא חשוב לחגוג הצלחות, אוקיי? Happy hour, הנהגנו מנה כל יום חמישי, באים, מחלקים ארטיקים לכל העובדים. הדברים הקטנים האלה עושים את ההבדל, כי אז הוא מחובר למקום עבודה, זה מאוד מאוד עוזר מול השחיקה, בשחיקה. להשתתף, המנהל צריך לעבוד עם העובד. כשאני אומר מנהל, מבחינתי זה גם
משאבי אנוש, זה חלק מהמנהל, זה, זה, זה דו שהולך ביחד. חייב להתעניין בעובד, מה הוא עושה, מה מציק לו, מה הוא יכול לעשות יותר טוב. פידבקים חיובים, כמו שאמרתי, חגיגת הצלחות, נורא חשוב. כי נורא קל לעשות הצלחה ולהגיד, אוקיי, יאללה, מה הלאה? כי העולם משתנה. אז חייבים גם לעצור רגע ולחגוג, ואז לשאול מה הלאה, כן, כי אין ברירה, אבל לחגוג את ההצלחות. אנחנו, רק דוגמה שמה שאנחנו עושים, אירוע חנוכה, אפי אואר, חגיגת עסקה גדולה, נורא חשוב. אוקיי? נורא חשוב לתת לעובדים את היכולת הזה כדי שלא ישחקו, כי העולם הזה המשתנה מהר, גורם לשחקה מאוד גדולה, דרך אגב, בעיקר אצל מנהלים. אוקיי? אמר לי אחד העובדים, תעשה לי טובה, אל תקדם אותי בחיים. אני, משאבי אנוש, זה אצלי ביזנס פרטנר. זה ביזנס פרטנר, זה יותר חשוב. זה יותר חשוב לי היום מהכספים, זה יותר חשוב לי מהכל. כי בסוף הוא מטפל במשאב החשוב. מה אנחנו? זה בסוף האנשים. אנחנו תלויים, בעיקר בעולם ההייטק, אנחנו תלויים באנשים. אנחנו לא מייצרים עכשיו מכוניות. כי עוד גם לא יצרים מכוניות, גם הם תלויים כבר יהיו באנשים. אז אני קורא לזה שלושתתי. Trust, אתה חייב לי לסמוך, לחשוב ביחד, ולחשוב ביחד. כל הזמן מה צריך לעשות. כל הזמן, זה מעסיק אותנו כל הזמן. והדבר העיקרי זה אמור עיצוב התרבות הארגונית. תרבות ארגונית, ארגון שונה מארגון בתרבות הארגונית שלו. לכולם יש, כולם חכמים, לכולם יש משאבים, כולם יודעים את התורה. מה ששונה מארגון לארגון זה בסוף התרבות הארגונית. האם אתה רוצה להיות מוביל, האם אתה מוכן לקבל החלטות קשות, גם להסתכן, או אם אתה אומר אני אשב על הגדר ויחכה. ותרבות ארגונית זה הדבר הכי מרכזי, זה כי אתה מגייס את העובדים ברוח הזו, אתה יוצר לך תדמית מול הלקוחות ברוח הזו, אתה יוצר תדמית מול העובדים ברוח הזו, אלה הדברים החשובים, ולמשאבי אנוש שיש באמת שילוב וחשיבות ברוח הזו. אנחנו, אז אני, בגדול מה שאני רוצה להגיד, לכם כמשאבי אנוש, יש חשיבות הרבה יותר ממה שהיה קודם. אם פעם זה היה באמת תומך, בוא נעשה סדנה כזו, יאללה, זה היה היום זיד ימינו של המנכ״ל, זה המוח הרזרבי של המנכ״ל. איך אתה עובד בטווח הקצר, איך אתה עובד בטווח הארוך, ואיך אתה גומר, אתה גורם לכך שהעון האנושי שלך, הוא יהיה צוות מנצח. כי אם העון האנושי שלך הוא צוות מנצח, הארגון יצליח. כי זה קובע התרבות, והתרבות קובעת את העובדים, ואז ארגון מצליחים. ואם תראו ארגונים מצליחים, אתם תראו שהתרבות הארגונית שלהם והעון האנושי שלהם הוא היום החלק החזק בארגון. כי הטכנולוגיה היא לא ממש משנה. לכולם בסוף יש את אותה טכנולוגיה. מה שמשנה זה באמת ההון האנושי והתרבות הארגונית שעומדת מאחורי זה. תודה, אם יש שאלות עד כאן.